רחובות תל אביב נראו הלילה כמו זירת קרב. מסתננים אריתראים, תומכי המשטר שם ומתנגדיו, אלה נגד אלה, בקרבות רחוב, עידוי אבנים, חילופי מעלומות, ניפוץ חלונות רעבה בנווה שאנן, הכל קורה לעיניהם של תושבי דרום תל אביב, ששוב נאלצו להסתגר בבתיהם מפחד האלימות המשתוללת ברחוב. ואיפה המשטרה, אתם שואלים? דורון אברהמי, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. תושב דרום תל אביב, ראית את הדברים האלה בעיניים אתמול בלילה? אני רואה את זה כל הזמן בעיניים. אני גר בדרום תל אביב, מסתובב שם, אחד ממובילי המאבק נגד המסתננים, ואני לא אפסיק עד שהם לא יהיו פה. אבל אנחנו בכל זאת מדברים על אחד הלילות שהם רגעי השיא במציאות הבלתי אפשרית הזאת, שאתם תושבי דרום תל אביב חיים שם. תסביר לנו את הסיטואציה הזאת בכלל. מה זה מתנגדי ותומכי המשטר באריתריאה? מה זה הדבר הזה? קודם כל, יש... הייתה להם יום עצמאות אתמול, נכון? חגיגות יום, ככה הם חוגגים. יש להם יום עצמאות לפני, ב-24 לחודש, למאי. והם בחגיגות שלהם. זה פחות או יותר החגיגות שקיימות כבר 10 שנים בדרום תל אביב. רק פשוט עכשיו זה בא לידי ביטוי יותר באלימות. אתם צריכים להבין, ההתנהלות שם בדרום תל אביב היא כמו עזה, היא כמו סוריה. רק האמצעי לחימה הם שונים, הם בלוקים, לומים, צינורות. אבל תראה את הסיטואציה הזאת, עומדת ניידת משטרה באמצע. והם מיידים, הם עומדים צמוד לניידת, מיידים אבנים. נכון, נכון. כן. מה יותר קל, לעצור אותי ואת שפי, או לעצור 40-50 אלף מסתננים שמשתוללים שם? לגרור את שפי על הרצפה, כמו שעשו בשבת האחרונה, כן? כן, כן. לקחו אותנו בניידות, ניסו שוב פעם לסתום לנו את הפה. המחאה שלנו, המשטרה מנסה בעצם לחסל את המחאה שלנו באקט לא נורמלי. כאילו, מתחילים... יש שיטת הסלאם פשוט לקצץ אותנו, וזה לא עובד להם. פעם אחרי פעם המשטרה עוצרת אותנו, אנחנו חוזרים לרחובות. למשטרה יותר קשה להילחם בפשעים של המסתננים מאשר באזרחים פשוטים שקמים בעצם להגן על התושבים החלשים בדרום תל אביב. אגב, יש איזשהו אבסורד אל מול התמונות האלה שכותב עליו בטוויטר היום אמיתי יעקב אחי מאיר, איש הערוץ הראשון. הוא כותב, אם אותם אנשים מפגינים תומכי המשטר, למה הם לא חוזרים לשם לאריתריאה? הם תומכים במשטר, הם חושבים שהמשטר הוא טוב. למה הם לא חוזרים לשם? ישראל היא מדינה מצוינת, יש פה הרבה כסף. יש להם עבודה, הם מאגרי עבודה לגיטימיים לכל דבר. הם משרתים פה את התעשייה, את המסעדות, את כל מה שכביכול לא היו עובדים לפני. ולהגיד לך את האמת, לא מעניין אותי בין אם הם תומכי המשטר, או נגד המשטר, אני לא רוצה אותם אצלי בבית, לא יעזור שום דבר לאף אחד. לא, אבל כל הזמן מסבירים לנו שהם לא חוזרים לשם, כי הם נורא מפחדים ממה שיקרה להם. אז פה אתה שומע אותם תומכים במה שקורה שם. זה קשקושים של הנאורים. תסבירו לנו. זה קשקושים של הנאורים, זה קשקושים של הקיבוצניקים. טוב, אנחנו נאורים, כן. זה קשקושים של הקיבוצניקים, זה קשקושים של הצפונים למיניהם, של השמאל האנרכיסטי. הם כאילו, מבחינתם הם פליטים, מבחינתנו הם מסתננים, ככה לא מתנהגים פליטים. דורון, במשפט לסיום, אתם באמת ממתינים לאותו הסדר מתגבש עם נציבות הפליטים של האום, לאותו הסכם? אנחנו לא ממתינים, אני יכול להגיד לך שאנחנו, באיזשהו שלב אנחנו כבר לא יודעים לאן אנחנו הולכים, אנחנו מרגישים שביבי זונח אותנו פעם אחרי פעם, אנחנו חושבים שהוא נוטש אותנו, הוא נוטש את השכונות, ואני מאמין שזה יעלה לו בבחירות הקרובות. דורון אברהמי, תודה רבה לך שבאת אלינו, לילה טוב.